היי בנות, היום בפינה של מלחמת המוצרים נדבר על מוצר שאני יודעת שמעסיק בנות רבות בכל העולם, מסקרה. אין דבר שאנחנו יותר רוצות מריסים יותר ארוכים. לא, אני לא מכירה מישהי שרוצה ריסים יותר קצרים. ובאמת יש המון מסקרות. לכל חברה יש אפילו כמה מסקרות. אז זה באמת מאוד קשה לבחור. היום אני אתמקד בשתי מסקרות, שוב, מחברות שלא עושות ניסויים בבעלי חיים. הראשונה זה מסקרה של ליל מקיאז' והשנייה זה מסקרה של קרליין שנקראת לדיבה. ליל מקיאז' יש רק מסקרה אחת, אז אין צורך לדבר. לקרליין יש, אני חושבת, 3 או 4 מסקרות. אני קניתי את זו שמבטיחה מראה דרמטי, מעבה, מעריכה, מדגישה ועמידה במים. למרות שאני לא אוהבת מסקרות שעמידות במים, כי מאוד קשה אחר כך להסיר אותן, ונשאר כאלה פירורים כאלה. אז אני לא אוהבת את זה דווקא. היא עלתה עם ההנחות שיש תמיד בסופר פארם, אני חושבת 50 שקלים, משהו כזה. המסקרה של איל מקיאז' עולה 80 שקלים. אני חייבת להגיד שכן יש התלבטות פה, כי שתיהן לא משהו. אם אני ממש חייבת להמליץ על אחת, אז אני אמליץ על זו של איל מקיאז'. הסיבה שאני לא אמליץ על זו של קרליין היא כי היא ממש לא עושה מראה דרמטי, ממש לא מעבה, לא מעריכה. היא כן עמידה במים, וזה בערך הדבר היחידי שכתוב פה שבאמת קורה. אני לא אוהבת את התחושה הזאת של אחר כך שבמקלחת ונשארים כל הפירורים אני ממש לא אהבתי אותה. הפסקתי להשתמש בה, אני חושבת, אחרי שבוע. הסיבה שאני גם מתקשה להמליץ על המסקרה של איל מקיאז' היא מכיוון שהיא גם לא מעבה ולא מעריכה. מה שהיא עושה זה פשוט מדגישה את הריסים הטבעיים, ריסים טבעיים, כן, שלכן, והיא מפרידה אותם, שזה גם משהו שתכלס לא כל כך רוצים ממסקרה. אז היא פשוט מדגישה אותם וצובעת אותם בשחור. אז זה לא רע, אבל זה גם לא טוב. הפלוס היחידי שלה זה שהיא כן יורדת מהר גם במקלחת וגם כשמסירים את האיפור, שאני מאוד אוהבת, לא צריך להילחם. ולא נשאר מלא שחור על הפנים, אבל שתיהן לא משהו, ולכן לצערי אני לא יכולה להמליץ לכם על איזושהי מסקרה, אני פשוט אצטרך להמשיך לחפש, כי גם אני עד לפני שנה הייתי משתמשת במסקרות של לוריאל, אבל מאז שאני גם טבעונית וגם יותר מודעת לכל הנושא של ניסויים בעלי חיים, הפסקתי, ואני עדיין מחפשת את המסקרה ש תהיה אידיאלית בשבילי. אז נמשיך לחפש, וזהו, ונתראה בווידאו הבא. ביי.